תוציא את הרביעייה, עכשיו מצלמים. 3, 4, לאמא והסבתא הכי בעולם. עולם או לם. מתגעגעים אלייך פה כולם. כולם לם. כל פעם שאת מגיעה, מרגיש כמו חגיגה. כמו חגיגה. וכמובן שאת מוזמנת תמיד, כי אנחנו אוהבים מאוד חגיגות. חגיגה. נכון. והיום יש חג מיוחד. יום הולדת לסבתא דבורי. לסבתא. נכון. לכבודך נאחל ונרים כוסית. נעשה לחיים? בוא נעשה לחיים. נעשה. לחיים. תן לה. תגידי, תעשי לחיים. תגידי לחיים. לחיים. חיים. לא שותים. לחיים. אשתי. לחיים. תגידי לחיים. לסבתא. לחיים לסבתא. לחיים. לחיים. מזל טוב. אוהבים אותך מאוד. סי. נשיקה. רגע. נשיקה לסבתא. נשיקה. יופי. ביי ביי. וגם שיר ציון. וגם שיר ציון. ביי ביי. נשיקה למשיר ציון. שלום.